עכשיו זה לא יהיה בדיוק זה. ושלימדתי אני אותך ולא אותם, לא אחרים. והשגת אתה ולא הם. וכאן בא התנאי השלישי, ויוכלו גם המה לעשות, לעשות למעשה, ייחודים ועליות כמוך. ויש הגדרה של משנת הבעל שם טוב הקדוש, מה זה בכלל ייחודים, מה זה בכלל עליות, וזה לא דומה להגדרות אחרות. אבל מה זה יפוצו מעיינותיך החוצה? אז קודם כל צריך לדעת, כמו כל דבר, ללכת למקור. מה המקור? פסוק ממשלי. שלמה המלך, ספר החוכמה זה משלי, ספר הבינה זה קהלת, ספר הדעת, תיקון הדעת זה שיר השירים, כן? שלמה המלך כתב שלושה ספרים שמקדשים את המוחים של עם ישראל. בספר משלי, ספר החוכמה, בפרק ה', אני אקרא כמה פסוקים, מפסוק ט"ו, אומר, שתי מים מבוריך ונוזלים מתוך בעריך. לא בור של מישהו אחר, לא בער של מישהו אחר. יפוצו מעיינותיך חוצה ברחובות פלגי מים. אם אתה נאמן למה שקיבלת ממני, לא תערבב, אז זה פלגי מים יגיע, הנחלים יגיעו רחוק. יהיו לך לבדיך ואין לזרים איתך. יהי מקורך ברוך ושמח מאשת נעוריך. תורה נקראת אשת נעוריך, תורה המקורית מסיני, לא תורת האדם האינטלקטואלית, התוספות מהגויים. יוטט איילת אהבים ויעלת חן, דדיה ירבוך בכל עת ואהבתה תשגה תמיד. כלומר, מה הוא אומר לו? למה הוא אומר לו דווקא הפסוק ממשלי? הרי משיח צדקנו יש לו הרבה פסוקים. הוא אומר, יפוץ ומנדך החוצה, ידע שהבעל שם טוב הוא רחמן, והוא נוח לבריאות, והוא מוכן תמיד לקבל מאחרים. הוא אומר, תשמע, אתה צריך להיות נאמן למה שקיבלת ממני, כי לא נתתי את זה לאף אחד. תדע לך, לא נתתי לאף אחד, ואני לא אתן לאף אחד. כך הוא אומר, אתה צריך להיות יפ... לכן שתי מים מבוריך, ונוזלים מתוך בעריך. יפוצו מעיינותיך שלך, חוצה ורחובות פלגי מים. יהיו לך לבדיך, אל תערבב, כן? ואין לזרים איתך. יהי מקורך ברוך, ושמח משת נעוריך, איילת הערים ויעלת חן, וכן. מה אומר ראשי הקדוש על הפסוק הזה? אומר שאם אתה תהיה נאמן למה שקיבלת, לתורה המקורית, בלי תוספות ובלי מגרעות, בלי להתאים את התורה לדור חלילה, כן, אלא להתאים את הדור לתורה הקדושה שקדמה לעולם, אז אתה תורה הוראות ברבים ויצאו לך ברחובות עיר תפוצינה פלגי מימיך. ולכן אומרכן אבן עזרא היום ביום ההילולה שלו, אומר, יזלו מימי הארץ עד שיפוצו מעיינותיך אל החוץ. כן, וכן הוא אומר שזה משל, וגם המלבים מביא על ה... שכאשר אדם נאמן למה שהוא קיבל, את התורה שהוא קיבל, אז יכול לצאת בצורה נקייה החוצה, וכל ישראל יישבו וישתו בו חוכמתו. כן, ויהיו פלגי מים המתפשטים בכל העברים.